זה המקום היחידי בתנ"ך שכתוב גם עם תורת פיך, תורתך כתוב הרבה, אבל תורת פיך זה המקום היחידי בתנ"ך שכתוב. למה? תורתך כתוב הרבה, למה פה שינה, בסוף כל מקום שיש שינוי חריגה בלשון, יש לזה סיבה. בא דוד המלך ואומר, במה זכיתי שהתורה כל כך תענוג אצלי יותר מכל המיליונים של כסף וזהב? כי זה תורת פיך, מה הכוונה? אומר רב חיים ריבונו של צה"ל, בשעה שאתה לומד תורה, כביכול באותו שעה השם יתברך מדבר איתו, מלמד אותו את התורה הזאת, מה הכוונה של הדברים? התורה זה צינור רוחני שמחבר אותנו להשם יתברך. כל רגע וכל שעה שאתה לומד תורה קוראים שני דברים. דבר ראשון, כביכול מלמטה למעלה, הנשמה של אדם מתחברת להשם יתברך. דבר שני, מלמעלה למטה, מאור רוחני מהשם יתברך ונכנס לתוך הנשמה. ואומר החזון איש, ספר מול הביטחון פרקת ספרית, כדאי מאוד לראות את הסעיף הזה שוב ושוב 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 החזון איש, שכשאדם זוכה להפגיש את הקשר הזה להשם יתברך, זה התענוג הכי גדול שיש בכל תענוג יום. אין שום תענוג שמתקרב לזה, אין שום תענוג שעושים לך מיליון בזה. ובואה שם החזון איש מנה כל אדם להגיע לזה. זה לא, זה לא בשביל זה, ראש חכמי ישראל, כל אחד ואחד יכול, כי הנשמה, מהות של הנשמה, זה אור אלוקי שבא להשם יתברך נכנס באדם, והאור הזה כל השתקותו, כל השתוקקות שלו זה להתאבק יותר חזק כמו של ברך. או שאתה מדבר לחובר לתהילים מספור בבית, כי היד תערוג על אפיקי מים, כן נפשי תערוג אליך אלוהים, צמאה נפשי לאלוהים לאל חי, מתי יבוא ויעד לאלוהים? הוא אמר לה, דוד המלך, שבארבעת העולם שתי סוגיות של כל הרסקים ועבדים כמו של כחם, לא צריך אוכל משקיעה, אבל יש לנו עוד צמחים ובעלי חיים צריכים לעזור, ושקטע את הצמחים נפלו, לא אכלת את הכבשים מתו, והאדם זקוק למזון, זה אלפים ומיליונים של חנויות מזון בעולם, כפרי מזון. אבל האדם מוקם בגוף ונשמה, לא רק הוא זקוק למזון, גם הנשמה זקוקה למזון, והמזון של הנשמה לא קונים במכולת. כמו שאדם לא יכול לאכול מזון קרבים, הנשמה לא יכולה לאכול אוכל של גוף. הנשמה זקוקה למזון אחר, אור אלוקי שבא מהשם יתברך. זה אומר דוד המלך, כי היד תערוג על אפיקי מים, כמו היד מסתובב במדבר, מחפש מים של מים חיים. אם מוצא את זה, שותה, יש לו עוד ספר השם וקיבלו, הוא בסבל ובמצוקה. כן, נפשי תערוג אליך אלוהים, הנשמה צמאה להשם, צמאה נפשי לאלוהים אליך, אתה יבוא ואלוהים לאלוהים. אם נותנים להשמה את האור הזה, שהשמה אחריות ועוצמה, אם לא סבל ובמצוקה. איך מסיבים את האור הזה? בלימוד התורה, בתפילה, בקיום מצוות, בזהירות בעבירות עבר. אם אדם לא חושב על האור הזה, לא חושב על הקשר לשם ברח, גם זה נהיה, אבל זה פחות חזק. קשה מאוד בגרון, תוכל כמה שאתה להגיע חזק שאתה מאוד חזק, יש קשה בגרון. זה קצת כמה שאתה מבוא את הנאור. אם האדם מכוון את זה, אדם יכול גם אפילו לבקש את ריבונו של עולם, תזכה אותי על ידי לימוד תורה, שנפשי תתחבר אליך, תקבל אם יכול לדעת למעלה. ריבונו של עולם תזכה אותי, שאתה לימוד התורה, ובואו מוכנים ממך אל תוך משפטי, זה מלמעלה למטה. אז זה נהיה יותר חזק, זה יותר חזק, אז יותר פעמים מרגישים את זה. כי יש מצב של הגוף שחוזר להרגיש שזה יותר חזק, זה בוקע את המסכים והאדם מרגיש את זה. כשאדם מרגיש את זה, לא יכול להיפרד מהתורה. הוא שומר את הגמרא בצד רחוק עובדי עמוד ב', אמר רב קונה, תתרחב אסור לו לעבוד במקומות עם אופן, אסור לו שם שם לדברי תורה, ואי אפשר לתלמיד חכם להיות בלא הרהורי תורה. מקווה להוכיח את עצמי יותר מכל מישהו אחר. עלה לבדוק את עצמו, אם אתה מסוגל להיות בלי לחשוב בלימוד, אתה כבר אומר, אתה לא תלמיד חכם. כי אני אומר,
אומרת, אי אפשר לתלמיד חכם להפסיק לחשוב לימוד. איך זוכים לזה? כשמרגישים את האור האלוקי של התורה, אי אפשר להיפרד מזה. אי אפשר. המצדה שלנו בפרק יותר מביא, חמש פעמים, זה לא נוכל שתרים, אני רוצה את הדבקות בהשם, אני שלם בפרשת בית חנן, ואתם הדבקים, ברורי אלוהיכם, חיים כולכם היום, עוד לשונות כמו תדבק, הוא דווקא פה, הוא לא תדבק, הוא לא דווקא פה. הוא אומר, מה הכוונה? שאני מחופה, נפשית להשם לך, שלא יכול לזוז ולהתפעות ממנו. זה חלק מרכזי, במצוות לימוד התורה להדגיש את זה. כשמרגישים את זה, אז אדם תלמיד חכם גמור. אדם צריך ללמוד כל כולו בתורה, ללמוד בחשק, בהתאהבות. הגמרא אומרת, באמורים מודעי מודעי, אם אדם רוצה לזכור את התורה, איך לזכור? אומר לי, מה יוצאים לפיד את זה, שנאמר בספר שמואל ב' תוך גמרי, על התורה ערוכה בכל משמועה. אם ערוכה ברמה של דברים, היא שמועה. ואם לאו, אינה שמועה. איפה הם רוצים בפה של רמה של דברים? יש לשמוע את האיברים, במשנה בסוף את ההבדי העולות, 101 ימים, 101 שני 46 באמצע. והראש רק 9 בתור 46 באמצע. אז הפה הכי הכל רמה של דברים. אגב, יש 101 בכל צד, שוכרו לכם כמה כיתה, שבא את זה בכלל שם כבר קטן, אם כל אחד יש, כל צד 101, שזה לא מכיר שזה מוספק. על כל פנים, אז איך הפה זה